איזה גמרא נלמד? שולח. מה שולח? מסכת גיטין, דף למד ב', עמוד א'. דף למד ב'. כן. איזה רמז יש בזה? מה זה למד ב'? לב. לב. צריך לב בשביל ללמוד את הסוגיה הזאת. אז כן. הפרק נפתח באיזה מילה? השולח. אז בדרך כלל קוראים לפרק על שם המילה הראשונה שלו. מה זה שולח גט? אדם ששלח גט לאשתו, הוא לא חייב להביא את הגט בעצמו. הוא יכול לשלוח שליח, ושהשליח יביא את הגט בשמו. הוא היד שלי? היד הארוכה שלי. היד ארוכה. אז כאילו אני מותח את היד שלי, אני עצמי לא יכול לבוא לנסוע עד נגיד חיפה היום, ואני רוצה להעביר את הגט לאישה בחיפה, ואני גר בתל אביב, אז אילו הייתה לי למשל יד ארוכה, אז אני הייתי יכול לשלוח את היד שהייתי מתח, ולהביא את הגט לאשתי. אבל מכיוון שהיד שלי לא נמתחת, והיא בקושי נפתחת חצי מטר, אז לכן אני יכול לשלוח אדם, והאדם הזה יכול להיות שליח שלי, ושלוחו של אדם כמותו, פירוש הדבר, שהשליח הזה הוא כמוני, הוא היד הארוכה שלי. אז הוא נמתח כאילו היד, וכשהוא מגיע לחיפה, זה כאילו שהיד שלי הגיע לחיפה, וכאילו אני מסרתי לאישה את הגט. אז אתה קורא? כן. שולח גט לאשתו וגיע בשליח, או שלח הרב שליח ואמר לו, גט שנתתי לך, בטלו, הרי זה בטל. מה למדנו כאן? או שהבעל עצמו, הוא הולך לשליח ומבטל את הגט. הולך, איך הוא הולך? הוא בא אליו בכוונה או שפוגש אותו במקרה? במקרה הוא בא אליו. איך יכול להיות במקרה? נגיד שהוא במסעדה, והוא היה אצלו את הגט, פתאום הבעל פוגש אותו ואומר לו... במסעדה? כן. שלום, מה שלומך? מה אתה עושה פה? שלחתי אותך לחיפה. מה אתה עושה בתל אביב? אז מה הוא יענה לו? אמר לו, אני מתכנן היום לצאת את הגט. ואז הוא אומר לו, טוב, אני לא רוצה לצאת את הגט, אני מבטל. חוסך לך את הנסיעה. כן, מבטל אותו. זה אפשרות לביטול הגט, אפשרות אחת. איזה אפשרות שנייה? ששלח שליח שני, לבטל את השליח הראשון, שהשליח הראשון עם הגט. אז הוא אמר לו, הבעל שלח אותי עם הגט, לבטל את הגט. לבטל את השליחות של הגט. כן. בסדר. בשני המקרים האלה, הגט באמת בטל. הלאה. קידם אצל אשתו, או ששלח אצל השליח, ואמר לה, גט ששלחתי לך, בטלו. הרי זה בטל. יש לנו בעצם ארבע סוגים של אפשרות לבטל שליחות של גט. אחד, שהבעל, הבעל שולח שליח, ואחרי זה פוגש אותו באקראי, ואומר לו, הגט נתתי לך בטל. מצוין. איך אפשרות ראשונה? אפשרות שנייה. שהוא שולח שליח שני, שליח הראשון, ומבטל אצלו את הגט. מקרה שלישי, שהוא עצמו בא לאישה, קידם, מקדים. איך הוא יכול להקדים אותו? הוא שלח אותו ברכב, מה הוא יכול להקדים אותו? נסע רכב 4 על 4. יותר מהר? כן. מי אמר שארבע על ארבע יותר מהר? אני חושב שהוא היה נוסע אולי אם אתה יודע שיש פקקים שנוסעים לחיפה, יש הרבה פקקים מיוחד נעצרים מיד נתניה. הוא החליט לנסוע בווספה. בין כל המכוניות, אין לו פקקים, נוסע ישר, עקף אותו. והוא הגיע לפני השליח אל האישה. כן, ואומר לה שהגט שלחתי בשליח בטל. מקרה רביעי שהוא שלח אצלה, שליח שני. שליח שני, כן. אליה ישר, ואומר לה, השליח השני אומר, שאם הגט הראשון, הגט יגיע, שלח אותי הבעל לבטל. כן. אז אמרנו את ארבעה מקרים. הלאה, אומרת המשנה. אם שיגיע הגט לידה שוב, אינו יכול לבטלו. או, כל מה שאמרנו לבטל, כל עוד... שזה לא הגיע לידה אישה. הגט עוד לא הגיע אליה. כן. הוא בדרך, הוא בנתניה, הוא במסעדה בתל אביב, הוא תקוע בפקק, אבל הוא עוד לא הביא לה ליד את הגט. ברגע שהשליח כבר הגיע לה עם הגט ליד ותן לה ביד, לא יכול לבטל. אבוד. פספס. כן. והראשונה היה עושה בית דין ממקום אחר ומבטלו. את כן הרבן גמליאל הזקן, שלא יעושים כן מפני תיקון העולם. הרבן גמליאל תיקן שלא יבטלו את הגט בפני בית דין. למה? כי אם האישה לא תדע שביטלו את הגט, ואז היא תלך להתחתן עם מישהו אחר,
ואז יבלדו ממזרים. אבא, למה הגט לא תופס? הגט פה, מה פירוש לא תופס? הביטול של הגט לא יתפוס. למה? כי רבן גמליאל טוען שכזה דבר מטעה את האישה, היא לא יודעת על כך שאתה ביטלת בפני בית דין, בית דין בכלל לא מקיע אליה, היא גרה בחיפה, בית הדין פה בתל אביב, אז זה יכול לגרום לתקלה שהיא תלך להתחתן, ואז יצאו לילדים שהיא מחוץ לנישואין, שהראשונים כי יש את איש, ילדי הממזרים. אז כדי לא לעשות את זה, אמר רבן גמליאל, מהיום אין ביטול על ידי בית דין, אין כזה דבר. אתה רוצה לבטל את השליח? לך אליו, שלח אליו שליח, לך אל האישה, שלא יגידו לא ידענו, כדי שלא ייצאו תקלות ואחר כך ילך תתחתן. רגע, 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 אני רוצה להבין את זה איך שהיום. היום, אם אני עכשיו אכנס בית דין, לבטל לפני בית דין, בית דין יכולים לטלפן לאישה ולהגיד לה, להגיד בטל. אז איך היום אפשר לבטל לפני בית דין? שאלה מצוינת. אני אגיד לך, היום לבטל בבית דין זה רק אם היא תהיה במעמד הזה. כי גם יש חשש שטלפון לא תמיד זה אדם מזוהה, לא יודעים מי זה. אתה מקבל טלפון, אף פעם לא תחשוב שאם אחד שאומר מוישה פרידמן, זה בדיוק מוישה פרידמן. הוא יכול להגיד שהוא מוישה פרידמן. מי אתה? מה אתה? מאיפה אני יודע שזה אתה? הבית הדין לא מסתמך על כזה דבר. בית הדין היום מאוד מאוד מסודר. הוא לא יעשה שום אקט, לא יעשה שום פעולה, בלי ששני הדדים יהיו באותו מעמד. ואז האישה לא יכולה להגיד לא ידעתי, היית גם בבית הדין. אבל לבוא ולשלוח לה כל מיני מסרים דרך טלפונים, אימיילים, פקסים וכל זה, מי יודע מי שלח את זה? מי זה אחריות? מאיפה אני יודע לזהות? לפעמים גם אימייל בא בטעות, או אימייל לא בא במקור, אני יכול לזייף, כל מיני שיטות. טלפון יכול להגיד שלום, אני בעלך, אני החלטתי לבטל לך את הגט. מי אומרת לי, תגיד לי, מי אמר לי שאני מדבר בכלל איתך? אולי אתה לא מישהו, מי אומר, מאחורי קו הטלפון לא יכול לדעת. אז בית הדין תמיד יהיה זהיר לעשות כזה דבר, הוא יקרא לאישה, או ידאג לכך שהאישה הזאת תהיה, או בית הדין ישלח שליח, לעשות כל דבר כדי שבאמת לא יהיו טעויות. שלא יהיה מצב שהיא תגיד לא ידעתי, חששתי שהטלפון הזה זה סתם מישהו אחר שלא התכוון, עובדים עליי, צחקו עליי. העיקר שאם היא יודעת שהגט הזה בטל, שהיא לא תעשה את הצעד המסוכן, ובעקבות זה תלך להתחתן, ואז מי יודע מה יקרה עם הילדים שלה. כן, אז הגמרא באה ואומרת, אמרנו השולח גט לאשתו והגיע בשליח. הגיע, זה כמובן, תפס אותו במקרה. כתוב, הגיעו לא קטני, הגיעו לא כתוב, אלא הגיע. מה יודעת בין הגיעו להגיע? הגיעו שהוא מתאמץ ורוצה לבטל גט וגט ומחפש את השליח. אבל הגיע, זה כאילו שהוא עכשיו פרוש אותו בסופר, בגד השליח, הוא אומר לו, הנה, עכשיו, אני רואה אותך עכשיו, הגד בטל. מצוין, זה בדיוק. ואז מה הגמרא לומרת, או לומרת מזה, אפילו ממילא. ולא אמרינן לציורה הוא דקה מכוון. מה הכוונה? אתה מבין? כן. לא אומרים? שהוא רוצה לצייר את האישה בגלל שהוא רוצה לבטל את הגד. אם אנחנו אומרים שהוא רוצה לבטל את הגד, אז כנראה שהוא רוצה לצער אותה, נגיד, היא לא רוצה יותר לחיות איתו, והיא כבר רוצה להתגרש ממנו, והוא בכוונה מבטל את הגט כדי לחיות איתה, כדי לצער אותה, שהיא עדיין תחיה איתו. כן. וזה אומרים לצורה כמה חבר. בדיוק. איך אני יודע אם הוא רציני, אם הוא עומד וצובח, אם הוא רציני, הוא רוצה לצער אותה, שהוא באמת רוצה באמת לגרש אותה, והוא לא רוצה לצער אותה. הגמרא תסביר לנו בהמשך איזה שיטות לדעת להבחן אם הוא רציני או לא. בינתיים, תוספות הביא לנו דוגמה. אם הוא היה רציני, מביא שני עדים ואומר, אתם רואים? אתם שני העדים, בואו תחתמו לי שאני רוצה לבטל את הגט. אז אתה רואה שזה רציני. אבל באופן רגיל, שאתה רואה אותו קורץ למישהו, או שעושה כזה צחוק, ואומר למישהו, תשמע, לא מגיע לה שאני אתן לגט, שיתחכה. אז אתה מבין מהלשון,
שהוא בעצם הכל בשביל לגרום לנזק. אבל שתבין טוב, זה חשוב שתדע, זה לא שהכל תלוי בכלל בבעל. כי אם האישה תגיד אני לא רוצה לקבל את הגט, זכותה. אנחנו לא יכולים לכפות על האישה לקבל את הגט. גט שניתן בכפייה הוא נקרא גט מעושה וגט פסול. יש סביון מסוים שהאישה יכולה לבוא להגיד, רגע, אתה רוצה שאני אתגרש? בבקשה, יש לי גם את התנאים שלי. אני לא יכול לראות, והרבנים בבית הדין מאוד דואגים לאישה, לא יגרמו לנזק שהוא יכול להגיד, הדירה הזאת שלי, את יצאי עם כל הילדים, לכי לרחוב, לא מעניין אותי, אני רוצה לבוא עם, עם חברים שלי לחיות בדירה. הוא לא יכול לעשות כזה דבר. יש מאוד שמירה על המעמד של האישה, ובתנאים מסוימים היא יכולה לעצור את כל ההליך הזה, בהסכמתה היא לא תעצור את זה, צריך להיות הכל באמת בהבנה. אבל מדף למד ג' עמוד ב', היה שם את רבי יושע שהכריח את הרב, הכריח את הבעל לתת לדגת. אז למה אפשר להכריח את האישה? או, פה אתה נכנס לסוגיה קשה ומסובכת, שקופים אותו עד שיומה רוצה אני. יש רמב״ם בהלכות גיטין שמסביר שבעצם כל אדם יש לו את הרצון הלהיטיב עם השני ויש לו לב טוב. לפעמים יש איזה קליפות כאלה שעוצרות אותו מלעשות דברים טובים, ואנחנו צריכים לאט לרצות אותו. בסופו של דבר יש תנאים מתי כן קופים גם. אבא, הבנתי, אבל אני רוצה לסכם את כל הסוגיה. בבקשה, זה חשוב שתסכם. בוא נשמע. למדנו שיש ארבע מקרים שאפשר לבטל שליחות גט. כן. מקרה ראשון, שהבעל שלח שליח עם הגט, והבעל פרש אותו באקראי, ואיפשהו, סתם ככה, באמצע הסופר, ופגש אותו ואמר לו, אה, אני פוגש אותך עכשיו, הגט בטל. וזה שזה באקראי, מה זה בא לומר? שלא נחשוב ש... בציור כמכוון. מה הכוונה? שרוצה לצער את האישה. כן. במקרה השני, שהוא שלח שליח עם הגט לאישה, ואחרי כמה זמן שהשליח כבר יצא, הוא שלח שליח שני כדי לבטל את השליח הראשון עם הגט. איך הוא תפס אותו בדרך? השיג אותו. איך? ונסע על טוסטוס או משהו. הוא תקוע בפקקים וזה עקף אותו. כן. 100%. מה עוד? מקרה שלישי, שהוא קידם אצל אשתו, שהבעל שלח שליח ורצה לבטל את הגט, אז הוא עקף את השליח, נסע יותר ממנו והגיע לאישה ואמר לה, גט שנתתי לשליח בטל. מקרה רביעי, שהבעל שלח שליח שעוקף את השליח הראשון ופוגש את השליח השני, אומר לאישה, פוגש את האישה ואומר לה שהגט שהשליח הראשון בתת לך, הוא יבטל. מצוין. אלה ארבע אפשרויות שהבעל לבטל את הגט. מה יקרה אם כבר הגט הגיע לאישה? אם הגט כבר הגיע לידי האישה, אי אפשר לבטל. כל המקרים האלה... כל עוד לא הגיע לידה, אתה יכול לשחק. הגיע ליד שלה, היא כבר אבל הבית של הגט, היא יכולה לצחוק עליך, תעשה מה שאתה רוצה, אני משוחררת. ועכשיו, תיקן רבן גמליאל, הזקן, שאי אפשר לבטל בפני בית דין. למה? כי אם הוא יבטל בפני בית דין, האישה לא תדע אם הגט בטל, והיא תקבל את הגט, תחשוב שזה גט בסדר מעולה, והיא תלך להתחתן, ויוולדו ממזרים. בגלל זה תיקן רבה גם ליאל. למה הם ממזירים? אם זה תתחתן עם מישהו אחר. היא בעצם בסועה עדיין. כן, עדיין השתיש. כי הוא ביטל את הגט. כן. אם היא הייתה מקבלת את הגט, אחרי תקופה מסוימת היא כן יכולה להתחתן. כן. אז לכן תיקן רבה גם ליאל שאי אפשר לבטל לפני בית דין. יפה. אבא, יש לי שאלה לשאול. האם בשליחות זה רק לגבי גט, או שזה שליחות שאתה גם שליח לדברים אחרים? מה? מה למשל? מה אתה מתכוון? שאתה יכול לעשות במטה שליח? כן. איזה שליח אתה רוצה לעשות? לדוגמה, שאם אני היה לחבר שלי בכיתה עם הולדת, רציתי לשלוח לו מתנה, את.
ואני מיניתי את חבר שלי לשליח. חבר אחר, אתה מתכוון. כן, חבר אחר, שליח, ואמרתי לו, תן את המתנה הזאת לחבר שלי שיש לו יום הולדת. מתי יום הולדת שלו, למשל, עוד שבוע? עוד שבוע. כן. ואז בין השבוע הזה, אני והוא הסתכסכנו. קרה משהו עם הכדור, לא משנה. במשחק, בחפסקה. לא משנה. נפתם. כן, הסתכסכו. אז אתה לא רוצה לתת לו את המתנה. כן. אז האם אני יכול לבטל את השליחות או שאני לא יכול? נו, איך אתה יכול לבטל? אנחנו רואים מכאן שאפשר לבטל רק בפני השליח או אישה. ותקן רבה גמליאל, אישה לבטל בפני בית דין. זה, אין פה כך שיש ממזירות. מה? הבעיה של רבן גמליאל לא קשורה למקרה שלך. לא. כי רבן גמליאל פחד שהאישה הזאת לא תשמע מהעניין, ותראה להתחתן, יהיו לה ממזירים. אז הוא יכול... מה הוא לא ישמע? מקסימום יקבל את העת. כן. אז אין פה חשש של ממזירות. כן. מה שכן, האפשרות שלך היא רק לבוא לשלוח את החבר שלך, או שאתה מודיע לו מחר בבוקר בית ספר, מסרת לו את המתנה? לא, את תבטל את זה, תן לי את המתנה בחזרה. כן. אין לי את זה, תביא לי את זה מחר הביתה, לבית ספר, אני לא רוצה לתת לו את זה. זה שאתה אומר, או שאתה שולח שליח אחר, חבר אחר, שלישי. לא החבר שהסתכסכת, שהיה לו יום הולדת, לא החבר שנתת לו את המתנה, לחבר אחר, אתה אומר לו, אתה זוכר, אתמול נתתי מתנה, ראית, נתתי מתנה למשה, שהוא ייתן ליעקב? אז תעשה לי טובה, תגיד למשה, תפוקס לו בדלת היום אחרי צהריים, תגיד לו שייתן לך את המתנה, אני לא רוצה לתת ליעקב את המתנה. רבנו, לא רוצה. אולי פעם בהזדמנות אחרת. אז יש לך אפשרות, או אתה, או על ידי שליח. בהחלט, אותו דבר. מה, תגיד לי, בגלל סכסוך של כדור, בהפסקה אחת, שהוא כעס עליך, אתה כעס עליו, אתה כבר לא רוצה לתת לו שמחה קצת ליום הולדת? לא, אני אתן לו את המתנה, אני לא אמכור בו. מה עניין אותי לדעת? עכשיו אתה מבין למה אמרתי לך שאנחנו למדנו דף למדבט ודף לב. למה? כי צריך פה הרבה לב. לגרש אישה זה לא כל כך נעים. ולבטל... וכל הדברים האלה זה קשור בלבבות. כשמתחתנים האנשים, זה הלב שלהם קשור אחד לשני. נהיים אבא ואימא, ומקימים בית, יש להם ילדים משותפים, ופתאום לנתק את זה, צריך לב. צריך שהלב יהיה מחובר תמיד אחד לשני. גם בין בעל לאשתו, גם בין חבר לחבר או לחברה או לחברים שלו בכיתה, כדי שבאמת נרגיש אחד את השני, ונאהב אחד את השני. וגם בין אבא לבן. נכון.